בטיפ הזה נעסוק בנושא הקרדיטים והמטבעות שיש לי בתוכנה ומה יכולים לעזור לי לייעל לי את העבודה בצורה קלה ויפה יותר. אז בשביל להסביר את זה טוב נכנסתי דרך פרופיל מייל שלא נכנסתי בו אף פעם, זאת אומרת פעם ראשונה שאני נכנסת לתוכנה, ושימו לב כשאני מרפרפת על הפרופיל אני יכולה ללחוץ על המטבעות שלי ואז הוא פותח לי כרטיסייה חדשה, זה נקרא שהוא מוביל אותי למרכז המטבעות. עכשיו, מכיוון שזה פעם ראשונה שנכנסתי לתוכנה, עצם כניסתי לתוכנה אני מקבלת 10 מטבעות, ואיך אני צוברת עוד מטבעות ולמה זה יכול לעזור לי בביצוע. מה שיש לי פה זה הדברים שאני יכולה לקנות בעזרת המטבעות. לדוגמה, אם אני רוצה לקנות עיבוד וידאו מתקדם, עד 10 שניות באיכות של 720, זאת אומרת באיכות גבוהה יותר, אני צריכה בשביל זה לשלם על זה 399 מטבעות. כרגע יש לי רק 10, כי זה פעם ראשונה שאני נכנסת דרך הפרופיל הזה, וזה פעם ראשונה שלי בתוכנה. יש פה דברים יותר, אם דוגמה אני רוצה עיבוד 2K, אני צריכה בשביל זה 9 מטבעות. חברות סטיילר, שזו חברות יותר מקצועית מגרסת הפרו, שיש בה יותר פיצ'רים ותוספים, אז בשביל זה אני צריכה 69 מטבעות. אז איך אני בעצם מוסיפה לי מטבעות וצוברת? אז פה באזור הזה יש לי משימות למתחילים. אם אני מבצעת את המשימות האלה, אני יכולה לקבל תוספת מטבעות. לדוגמה, אם אני ממלאה את פרטי החשבון שלי, אני לוחצת על ללכת, הוא מביא אותי בעצם לפרופיל שלי, ושם הוא מבקש ממני להגיד מי אני. אז דוגמה, סתם אני נתתי פה משהו שהוא נותן לי אוטומטית, ואני שומרת את זה. עכשיו, כשאני אחזור למרכז פה, הוא ייתן לי אוטומטית לקבל את זה. הוא עושה לי את זה בשחור, כותב לי נאסף בהצלחה, עוד שנייה אחת זה יקפוץ לי מ-10, זה יקפוץ לי בעוד 10 מטבעות. יש לי פה עוד דברים, אם אני עושה עיבוד פנורמה, העיבוד הראשון שלי אני זכאית לעוד 10, 3 עיצובים אני זכאית לעוד 30. בעצם אני יכולה לצבור על ידי כל מיני משימות. אם אני לדוגמה מביאה פעם עושה תוכנית ראשונית שנותנים למעצבים, לעיצוב מתחילים זה נקרא, אני מקבלת עוד 20. בקיצור, יש לי אפשרות לצבור מטבעות על הפעם הראשונה, ומה שיש לי פה זה משימות יומיות. מה זה אומר משימות יומיות? יש לי משימות שכשאני מבצעת אותן עד לשעה 19 זה מתאפס כל פעם שעה 19. עכשיו אני לא יודעת להגיד אם זה 19 בשעון שלנו או 19 בשעון של הונג קונג, כי התוכנה הזאת היא תוכנה שיושבת, הבעלים של התוכנה היא יושבת בהונג קונג, אז אני לא יודעת אם זה ב-19 שלנו או בשעה 19 שלהם, אבל זה מתאפס פעם ביום, ואז אני זכאית לעוד דברים. אז כל יום שנכנסתי לתוכנה אני זכאית לקבל עוד 3 מטבעות. אני לוחצת על לקבל וכבר אוטומטית הוא עושה לי נאסף בהצלחה, עוד מעט הוא יקפוץ לי למעלה. יש לי פה, אם אני צופה בהדרכות שהם עשו, אני זכאית. אם אני משתפת את העיצוב שלי, כל מיני דברים, אני עושה 10 עיצובים, יש לי פה אפשרות לצבור. ואני שנייה אחת אעשה שוב ארענן את הדף. הנה, עכשיו הוא קפץ לי. ולמה הדבר הזה טוב לי, מה אני יכולה להשתמש בו. אז בשביל להבין את זה, אני חוזרת לפרויקט שלי. סתם עשיתי פה איזשהו חלל כלשהו, בלי משהו מדויק, ומה אני יכולה להשתמש בזה. אז אני הולכת לקטלוג לצורך העניין, ובוחרת סתם איזשהו רהיט. כל רהיט שיש לי בקטלוג, אז יש לי עליו, אני לא מרפרפת עם העכבר, אני יכולה לראות של כל פריט בקטלוג, יש לי דולר או כלום, כמו פה, כמו השפה הזו, ויש לי קרדיטים, שזה פה. דולר, אם אני בוחרת את השפה הזאת, היא בתשלום, בשביל זה אני אצטרך לשלם 9.9 דולר. לפני שאנחנו משלמים, אנחנו צריכים לבדוק האם באמת שווה לי לשלם את זה. ומה
מה שפתוח בלי כלום, זאת אומרת בלי סימן של שום דבר, אני פשוט לוחצת עליו ואני יכולה לייבא את זה לתוכנה. אני יכולה גם להקטין את זה, כמובן לבדוק מידות אמיתיות, פה מה הגודל האמיתי, ואת הקרדיטים, מטבעות. אז לדוגמה, אני מאוד מאוד רוצה את השפה הזו, ואני בטוחה שהיא תתאים לי לעיצוב. בשביל להשתמש בה, אני צריכה להיפרד מ5 מטבעות, בשביל לפתוח אותה לגישה. עכשיו, השפה הזאת נמצאת בתוך קטגוריה מסוימת, שבנוסף לפתיחת השפה אני זכאית לעוד אלמנטים בקטגוריה הזאת שיפתחו לי. זאת אומרת שאם אני מצאתי את השפה הזאת ואני גם חושבת שהקורס הזה תתאים לי, אז שווה לי לפתוח את זה ולשלם על זה 5 מטבעות, או שאפילו אני לא רוצה, אני רוצה רק את השפה ואני ממש חושבת שיהיה לי בצורך, אז שווה לי להשקיע על זה 5 מטבעות. פה הוא שואל אותי האם אני בטוחה, ואני אומרת לו שכן, והוא פה פותח לי. אני צריכה לחפש את זה פה במקום, כרגע אני מהווה משהו אחר. זה דבר שאפשר להשתמש בעזרת המטבעות, שזה נחמד, כי אם יש לי עכשיו 2,000 מטבעות, אז לא אכפת לי להשתמש מ5, על מנת, עוד מעט הוא פתח לי פה בחסימה, על מנת להשתמש בזה בעיצוב. איפה עוד אני יכולה להשתמש במטבעות שלי? אם אני לוחצת על לדקלם, שזה בעצם לרנדר, ואני יוצרת, סתם לצורך העניין, יצרתי איזושהי תמונה, החלל פה מאוד מאוד קטן ולא פרופורציונלי, אבל לדוגמה אני רוצה לרנדר את התמונה הזאת. עכשיו, איכות הרינדור שהתוכנה מציעה לי ללא הגבלה, זאת אומרת שאני יכולה לרנדר כמה שאני רוצה, זה 1K. 1K זה רמת איכות רינדורית נחמדה ביותר, מספיקה לי על מנת בשביל לקבל תאורה נחמדה ולקבל את הביצועים כמו שאני רוצה. אבל אם אני רוצה להעלות איכות רינדורית ואני רוצה לדוגמה לשלוח את התמונה ללקוח, את ההדמיה ללקוח, או שאני רוצה קצת יותר, אפשר לראות את ההבדל ברמת הרינדורים כשאני שמה מראה. אם אני שמה פה מראות, אז אפשר לראות שב-1K הוא עושה לי למראה המון סגמנטים, שזה לא כל כך יפה. ככל שאני עולה ברמת הרינדור, אם אני עולה ל2K או ל4K, אז המראה ממש מרונדרת טוב, וממש אפשר לראות ולהבין שזה מראה. אז זה בעיקר אחד הדברים שאני אעדיף להשתמש באיכות רינדורית יותר גבוהה. אבל בגדול גם 1K זה נחמד, וזה בשביל לקבל תמונת מצב. אם אני רוצה לעלות רמה, אני רוצה לעלות ל2K, לדוגמה כי יש לי מראה ואני רוצה שהיא תהיה מרונדרת יותר טוב. בשביל זה אני יכולה להשתמש מטבעות, והוא ירנדר לי. הוא כותב לי פה שאין לי פה לא קיר ולא, אין לי פה דלת וחלון, אין לי בעיה עם זה בשלב הזה. שזה מוכן, בואו נראה. טוב, הוא יפתח לי בחסימה. ועליתי ברמת הרינדור לאיכות טובה יותר. סתם למי שיש נטפרי, אז ככל שזה רמת רינדור יותר גבוהה, לוקח יותר זמן לנטפרי להשאיר את התמונה, את ההדמיה. אז צריכים לקחת את זה בחשבון, שזה יכול לקחת יותר זמן, לפעמים צריכים לצאת ולהיכנס מהתוכנה שהוא יאשר את זה, אבל בדרך כלל ב1K לוקח לו 3-4 דקות, 2-3 דקות עד שהוא מאשר, ב2K לוקח קצת יותר. מטבעות זה דבר שכדאי לצבור אותו. מספיק בכניסה לתוכנה אני כבר צריכה לזכור לאסוף כל פעם 3 מטבעות, אבל בתוך כדי עבודה אפשר להשתמש, במיוחד אם אין לי כרגע מנוי ואני רוצה שהביצועים שלי יהיו יותר טובים, אני רוצה להשתמש בקומפוננטים שהם פתוחים רק או בתשלום או ביד מטבעות, אז שווה לי לצבור ולטפח את מאגר המטבעות שלי.